אני מוכרחה לספר משהו על המלבוש שאני לובשת עכשיו. כוכבת אורחת. לני. זה המלבוש במלואו. תעשי. יפה. פעם ראשונה שאני הולכת לצלם את הפודקאסט שלי בווידאו. יש לי פודקאסט עם שותפה שלי, הנדירה גיל. הוא תמיד היה רק בסאונד, והיום אנחנו פעם ראשונה הולכות להיות בווידאו. And it makes me excited. אני רוצה לדבר על החלק הזה. בילדות שלי, זה מה שהיו לובשות בטלוויזיה. היו לובשות השכבות הזה, ותמיד הייתי אומרת לעצמי, יואו, איך בא לי גם. עכשיו, זה שנוי במחלוקת, אני לא אומרת שזה טרנד, אני לא אומרת שכולם יאהבו את זה, לא זה העניין. אבל בילדות שלי לא העזתי לעלות על הדעת שאני אלבש את זה, כי כל הזמן גם אחיות שלי וגם אני היינו אומרות, זה לא לחזה, זה לא לציצים, וזה לא לשומנים. והייתי ילדה בת 12, כמה ציצים ושומנים היו שם, לא יותר מדי. ועכשיו בתור רוני הגדולה, אני לובשת את זה, ועצם העובדה שאני יודעת שאין קשר לציצים ולשומנים, זה יפה גם על השומנים שלי, ועל הציצי שלי. חשבתי שזה לא עובד... רגע, נונה, שנייה, מדברת פה, נואמת לאומה. חשבתי שזה לא יעבוד עליי, חשבתי שזה לא מתאים לי, אבל זה מתאים לי, תראו איזה קיוטי, פטוטי של מלבוש. אני סופר מחבבת אותו, גם אם אתם לא, אני ממש כן. אם כל מה שראיתי בטלוויזיה היה סוג גוף אחד, סוג יופי אחד, אז זה שנפתחתי היום לעוד סוגי יופי. גיליתי שגם אני יפה. ואומנם רק בגיל 30, אבל גיליתי שגם אני יכולה להתלבש ככה. ואני אפילו אחבב את זה. נראה לי העברתי את המסר. לני, יאללה, צריכה ללכת לגן. בא לגן? תפזרי בחדר שלי. למה לא? אוקיי, אחלה. אחלה.